שלום וברכה, היום נלמד הלכה מדיני כבוד כהונה. כידוע בתורתנו הקדושה כתוב על הכהן וקידשתו קדוש יהיה לך. יש כמה הלכות בקדושת וכבוד הכהונה, גם לכבד אותו ראשון, לברך ראשון, להגיש לו מנה יפה, אבל יש עוד דבר שאסור לבזות את הכהן. שימוש בכהן זה סוגיה שצריך ללמוד אותה. יש לנו לדוגמה גבאי שהוא כהן. הוא אוסף את הסידורים, אוסף את החומשים, מגיש קוסטה וכדומה. האם מותר לנו ליהנות מהכהן או לא? הלכה למעשה, כל עוד שהשימוש שהכהן עושה עבורנו הוא לא דבר של ביזוי, כל שהוא מחל על כבודו, כבודו מחול. כמו חכם שמחל על כבודו, כבודו מחול, גם כהן שמחל על כבודו, כבודו מחול. מה קורה? דבר של ביזוי. לדוגמה, כהן בא ליטול לידיים. אני לא כהן. זה לא, זה ביזוי. ליטול ידיים זה מעשה של כהן עבדות, שאתה נוטה למישהו ידיו. זה ביחס לפעולה, זה ביזוי מסוים. בזה, הלכה למעשה, אם הכהן מקבל משכורת, אפשר להקל בזה. ולכן כהן שעובד, למשל, עובד במסעית זבל. הוא אוסף את הפחי האשפה, שם אותם במסעית, או מטטר רחובות, הוא מקבל משכורת. אין איסור לקבל אותו לעבודה. אבל אם זה לא בתשלום, והוא בעצמו עושה, ראוי להחמיר בדבר הזה. רק אם הוא כהן בעל עבירה, עד שהוא בגדר רשע, שם זה יותר קל. הוא כבר... אין פה את הבעיה של הביזוי, אם הוא עצמו מבזה את עצמו, אין לנו איסור להשתמש בו. אבל ללא זה, הכל לפי הכללים שאמרנו. תודה רבה וכל טוב.